פתאום אני עובד יחד עם ראפרים, גנגסטרים, על פטריות, וזה כאילו קלי קלות. אתה אומר גנגסטרים מהכי מפחידים בעולם. פאפ ספציפי היה סופר נחמד, אבל נגיד קול ג'י ראפ וג'י יוניט זה וייב יותר קשור. מה זה אומר וייב קשור באולפן? יש דברים שאני לא יכול להרחיב עליהם, האמת, בוא נגיד לך ככה שהמצב הכי קיצוני שהייתי בו ב-LA, מישהו בא ואמר למישהו, מה אתה מסתובב עם האקדח הזה, כאילו אתה תשתמש בו. ואז הוא אומר לו, כן, אני אשתמש בו. הוא ירה בו ברג